המטבח הקפריסאי משלב השפעות ים תיכוניות עם נגיעות מקומיות. הדרך הטובה ביותר ליהנות מהאוכל שמזכיר קצת את יוון וקצת את טורקיה, היא למצוא טברנה ששוכנת מעל חוף ים עם נוף קסום. בחיפוש ברשת אני מוצאת את מסעדת מעיינות אפרודיטה, שהתמקמה בדיוק בנקודה אסטרטגית כזאת. מי שיקח אותי לשם הוא שף הכי בעולם שלנו, משה ברל. תשמעי את השקט, תראי איזה יופי, איזה אוויר, איזה אנרגיה נהדרת יש פה. את רעבה? אני רעבה, אני רעבה. אז אנחנו מפה נלך לאכול. מה אוכלים? מה מייחד את המטבח הקפריסאי? זה שילוב של אוכל טורקי, אוכל יווני, והשפעה של אגן הים התיכון. גם הרבה גבינות, חלומי. חלומי. יש לי מתכון חלומי מטוגן עם דבש מעולה. חלומי, חלומי. חלומי. הבטן שלי מקרקרת. יאללה, בואי נלך. בחיים שלי לא בישלתי במקום כל כך יפה. אני רוצה שתכירי את חברה שלי. מרינה. הלו, הלו, מה פרנד. כפרה שלי. כפרה שלי. כפרה עליי. ירדן. You going to help me? Yeah. Okay. What are we preparing? The fish. Very big fish. A big party. Yes. There's gonna be a big party tonight. אני משמן את הדג שיהיה למעלה קריספי. חותכת את הדג שהחום ייכנס עד לאפק, עד ליתובה. I'm in charge of the potatoes. Yes, תחתיכי. זה דג לוקוס, והוא שוחה במים עמוקים. פה משתמשים בדגים רק טריים. I have a question. Besides fish, which other dishes are like the most popular in Cyprus? Moussaka, souvlaki, shiftanya. Very good in the fire. Yes. They say kebab, like kebab. Mititei, romani. Romani. מעולה. משה מוסקה, אתה מכיר מקרוב? כן, בטח. טוב. דלוק על מוסקה. אתה תגלה מה המרכיב הסודי למוסקה שלך? בטח, שני מרכיבים מאוד עיקריים. אחד זה אהבה. היינו, אוקיי. ושתיים, אני שם תפוחי אדמה למטה, שזה לא יישרף. תראי איזה מטבח פשוט, מעט תבלינים. עכשיו אנחנו נחצה את זה בנייר קשר. אני רעבה. אני תפלי. גודביי. גודביי. גודביי, גודביי. Welcome back. Thank you. ירדן, אני רוצה להגיד לך, הסוד בדקתו זה הטריות ושלא יתייבש בתנור. מקסימום 20-30 דקות. גג. הוא צריך להיות לך עד להדרה. אם הוא יבש, הוא דג לא טעים. עכשיו אנחנו ניתם את הדג. מוכנה? אני מחכה לכבודו. כן, אבל עד שניתם את הדג... יש כאן מנה שהם מייצרים כאן, משגעת טעימה. כל אחד מכם ייקח מזלג ויתאם. היא דומה למג'אדרה. What's the name of this dish? פאג'י. פאג'י. בבקשה, תתאמי את זה, ירדנה. פאג'י. פאג'י. תתאם את הפאג'י, משה. טעים מאוד, חמצמץ. אז בשביל שיהיה לנו כיף ומעניין לסיים ככה את הפרק כמו שצריך, יש כאן שני חברים שלי, קריס וסודיריס, נגנים משגעים. מי שידע להגיד מה המרכיבים של המנה, ננצח, המפסיד הולך לשיר והולך לעשות לכולנו שמח. איך אתה שר, משה? אני שר נהדר באמבטיה. יש לי תחושה שאתה לא תשיר היום. אני צרודה, אז בהצלחה. יאללה, ירדנה, מה יש בפנים? לימון. כן. עדשים. כן. מלח פלפל. יפה מאוד. שמן זית, כי יש פה בהכל. כן. גריסים. תמשיכי. לא ניחשתי כבר שבעה.
אני ממש צרודה. האמת היא שהיא ממש ממש קרובה. גם ניחשתי הכל נכון. יש פה אורז? כן. יש פה אורז? יש פה אורז. יש פה אורז. כן, ובצל מטוגן ושמן זית. היי, זה חך! מעולה. אוקיי. יחסית לעצמי הייתי מעולה. אז אנחנו נאכל את הדג להתפנק ונסיים את הפרק בשירה משובחת של האחת והיחידה, ירדנה הראלה ססולה. מה הכפרה שלי? זה פיש. פיש is ready. It's juicy, very good. Sit Dino, please. Dino, זה הבעל של מרינה. In Hebrew we say בתיאבון. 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 בתיאבון, בתיאבון. Wait, but we can't wait for our special singer guest from Israel. ירדן הראל. She will sing for both of you and for the audience at home. So sorry. It's going to be amazing. I'm so glad to hear it. Yes!